הרבה מקומות בעולם עושים היום החלאה. לוקחים שורש של רובוסטה, שרובוסטה בא מהשם רובוסט, חזק. הוא הרבה יותר חזק, ועושים החלאה עם עץ ערביקה. ולכן הפרי נקרא אמנם ערביקה, אבל הוא עמיד קצת יותר מהפרי הרגיל של הערביקה. יש הרבה מאוד החלאות בעולם, יש כל מיני זנים, טיפיקה, לא אכנס לזה, זה עולם בפני עצמו. אבל בגדול, חשוב להכיר, ערביקה כמו רובוסטה. הטעם הוא שונה, הרובוסטה הרבה יותר מריר, הערביקה הרבה יותר חמצמצה. הצורה היא שונה, כמות הקופאים, הרובוסטה מכילה כמעט פי 2 קופאים מאשר הערביקה. לכן היא גם יותר עוצמתית. כשאתה שותים רובוסטה, אתם מרגישים לפעמים, אם אתה תשתה סומטרה מנדלין, אתה בראש אחר כך זה יכול לדפוק מכמות הקופאים שאתה מקבל במנה. זאת אומרת, יכול לקחת מנה קטנה של אספרסו, 120 מיליגרם. ערביקה יכול לאכול 60 מיליגרם.